בצלאל סמוטריץ', ברוך הבא בקרבנו, עורך דין שהקים לפני 6 שנים את התנועה ששמה רגבים. ההגדרה של רגבים, בניגוד למה שכתוב בהזמנה שלנו, לא שמירת אדמות הלאום פרסה, אלא, ואני מצטטת, תנועה ציונית אשר שמה לה למטרה לבקר את פעולת הרשויות המנהליות בדרך טיפולן בנושאי מדיניות קרקעית וסביבתית, כך שיפעלו בהתאם לחוק ולכללי המנהל התקין. לצדנו גם סטודנט לתואר שני במשפט ציבורי ובינלאומי, וחבר מליאת מועצת העיתונות, בצלאל סמוטריץ', המיקרופון שלך. זו תחושה שאני היחידי פה שמח שאולם ריק, למה אני בדרך כלל רגיל לשבת בצד השני, פחות מתרגש כשאולם ריק. אני צריך להתקלקל את החגיגה, ולקלקל את תמונת המצב האופטימית שסמי פתח בה. אני בשונה ממנו חושב שמצב זכויות האדם במדינת ישראל הוא רע מאוד. אני לא יודע כמה מכם מכירים את התחומים האפלים, את החצר האחורית הזאת, את מאות האסירים שמוחזקים לאגפי הפרדה במשך שנים על גבי שנים, בתת תנאים בלתי אנושיים, את הצפיפות בבתי הכלא בישראל שהיא מתחת לממוצע, ולמעלה מ-60% מסך כל האסירים שמוחזקים בבתי הכלא הישראלים, מוחזקים בתנאים שלפי אמנות בינלאומיות מוגדרות עינויים, עוברות על האמנה נגד עינויים. אם אנחנו מדברים על הזכות להליך משפטי הוגן, אז בואו נדבר על פרקטיקה מטורפת של עסקאות טיעון באחוזים שאין להם אך ורע במדינה מתוקנת בעולם, אחוז הרשאות, אתם סטודנטים משפטיים מכירים את זה הרבה יותר טוב ממני, חופש ביטוי, זכות מחאה, אלו לאלימות המשטרתית אל מול פעילי המחאה. אני מניח שאתם נחשים איפה אני, ואני ספגתי את האלימות הזאת במקומות אחרים במפה הפוליטית, אבל זאת בדיוק אותה אלימות, זאת בדיוק אותו חוסר נכונות לכבד את זכות המחאה ואת חופש הביטוי. נתתי רשימה ממש ראשונה, אפשר להמשיך את זה כמובן לזכויות נשים וכולי וכולי, ואנשים בעלי מוגבלויות. ואני חושב שחלק גדול מהאשמה למציאות הזאת נמצא במחילה מכבוד כולנו, בשיח הזה שאנחנו מנהלים עכשיו. מכיוון שאנחנו לוקחים את שיח הזכויות אל המקום שאין סיכוי להצליח בו, ושבגלל שאנחנו מתמקדים במקום הזה אנחנו לא מתמקדים במקומות אחרים. זאת אומרת, כל עוד המושג זכויות אדם הופך להיות שם נרדף למאבק בזהותה היהודית של מדינת ישראל ובניסיון להפוך אותה למדינת כל אזרחיה, אז מה לעשות? יש במדינת ישראל 80% יהודים ש90% מהם, אני לא גיאוגרף, אז אני לא כך מבין את ההבחנות של אורן, אבל יש במדינת ישראל מה לעשות בין הירדן לים היום 80% רוב יהודי שרוצה כאן ברובו הגדול, 90% ממנו, רוצה כאן מדינה יהודית, והוא לא ייתן לבטל את אופייה היהודית של מדינת ישראל, ואכן צריך לחלק בין מדינה יהודית למדיניות ציונית וכו' וכו' וכו'. אנחנו מדברים לקירות, אנחנו זועקים בחלל ריק, זה לא מעניין אף אחד למעט, אני מוכרח לומר קצת קרדיט לאגודה לזכויות האזרח, שיש לי ויכוחים גדולים איתה במקומות מסוימים של שיח זכויות, אבל בהחלט מתעסקת בספקטרום מאוד מאוד רחב של זכויות אדם במובן הכללי שלו במדינת ישראל. ומה שקורה היום במדינת ישראל, זה שהמונח הזה, המושג הזה של זכויות אדם, הוא כבר ממש לא זכויות אדם, הוא כמו שאמרתי, הוא כלי לקידום אג'נדה, הוא כלי למלחמה, ה-ADD קרא לזה מאבק באתוס הציוני, באתוס של הרוב כאן במדינת ישראל, הוא כמובן מבוצע עם הרבה מאוד צביעות וציניות וטיפוח של נרטיבים שקריים. אני היחידי שלא נושא פה תואר פרופסור, אז אני פחות מדבר באמת על הצדדים התיאורטיים ויותר על מה שאני מכיר בפרקטיקה, אבל הרבה מאוד טענות חסרות שחר, תראו, אני הבאתי פה ממש כמה דוגמאות טוענים לקיפוח של האוכלוסייה הערבית במדינת ישראל, קיפוח תקציבי. שימו רגע בכלל שאלת סוגריים, האם נכון לדבר על שאלת הקיפוח הזאת בטרמינולוגיה של שיח זכויות, כי יש במדינת ישראל גם פערים חברתיים גדולים בין רעננה לבאר שבע ולערד ולדימונה ובין אשכנזים לספרדים. ולא שמעתי בשום מקום שכאשר מדינת ישראל משקיעה פחות משאבים פר תלמיד במשרד החינוך בפריפריה, אז היא מואשמת בהפרת זכויות אדם ובגזענות. אבל בואו נדבר רגע על הנתונים. אנחנו לקחנו פה טבלה, בסדר? לקחנו פה טבלה פשוטה. השווינו את ההשקעה של מדינת ישראל, לקחנו פה את 6 מתוך 7, והאמת שלא בכוונה, העיירות הבדואיות שאורן מכיר אותן מצוין, המוסדרות, בסדר, שגב שלום, ערערה, תל שבע, כסייפה, רהט ואבו בסמה, אל מול 6 עיירות, בסדר, עיירות פיתוח
יהודיות ישראליות בנגב, ירוחם, אופקים, ערד, דימונה, נתיבות, לקחנו את תקציבי הרשויות האלה וניתחנו אותם ובחנו את אחוז ההשקעה הממשלתית מתוך סך האחוז הכולל של תקציב הרשות. והממוצע הוא שמאוד, שבמגזר היהודי אנחנו מדברים על עיירות פיתוח שההקצאה הממשלתית יחסית היא גדולה יותר מאשר במרכז הארץ, אנחנו מדברים על 48% בסך הכל, מסך כל התקציב שמדינת ישראל משקיעה בתקציב הרשות, 48% מגיע ממקורות ממשלתיים, כל השאר ממקורות עצמיים, הממוצע באוכלוסייה הבדואית הוא 72%, בסדר? פי 1.5, כמעט פי 2, המדינה משקיעה. אז שאלת את עצמי, אמרתי, רגע, רגע, אבל אולי בכל זאת במונחים מוחלטים, שקל פר בן אדם המדינה משקיעה פחות, והתשובה היא לא נכונה, גם במגזר היהודי וגם במגזר הערבי, מדינת ישראל משקיעה 3,500 שקל פר תושב. חילקנו את, בסדר, את ההשקעות הממשלתיות האלה, אגב, זה כולל את ההשקעות גם במענקי האיזון התקציבים השוטפים, והבינוי במשרד החינוך וכו' וכו' וכו', וזה נתונים שלא המצאתי, לקחתי אותם מתוך הדוחות הכספיים של כל אותם הרשויות, זה נמצא זמין לכל אחד מאיתנו באתרי האינטרנט של כולנו. ללכת לעוד דוגמה, כתבה מהארץ, לפני כמה זמן, לא יודע מי מכם זוכרים, אבל הוכרזו 3 ימי שביתה כללית במגזר הערבי בצפון בעקבות הריסת בית בלתי חוקי ביר אל-מכסור. וכמובן, אנחנו מדברים אפרופו שיח זכויות, אז באיזה זכות פגענו פה? זכות לדיור, נכון? זכות לדיור. ועל זה אחר כך הולכים לאום. אז אני פשוט הלכתי ולקחתי, אתם לא רואים פה, זה נורא בקטן, רציתי את ביר אל-מכסור, ובביר אל-מכסור יש תוכנית מתאר, סטטוטורית, בתוקף, שאפשר מכוחה להנפיק את היתרי בנייה, שלמעלה משליש מהמגרשים שהוקצו, שנמצאים בתוך תוכנית המתאר הזאת, עדיין לא נוצלו. ובחרו לו בחור לצאת 150 מטר, יש פה את הסימון של הבית, 150 מטר הצידה, לתוך קרקע חקלאית ולבנות את הבית, וכשעשו לו את הבית, אז פגעו לו בזכות לדיור. אני לא מכיר בשום מדינה מתוקנת בעולם שזכות לדיור כוללת את היכולת הספורדית של כל אחד ללכת ולהתיישב איפה שמתחשק לו, וכשמישהו בא ואורס לו, אומרים שאין זכות לדיור. לא אפתח עכשיו את הוויכוח, אולי בסבב הבא עם אורן, אפרופו אל הרכיב, תיק דגל של... שמשתמשים בו במאבק לדה-לגיטימציה למדינת ישראל היום על מה שהיא, על ההתנהלות שלה בשאלת הנגב. שוב, בשום מקום, יש לי פה את התצלומי אוויר, והוויכוח בין אורן לביני, לא לביני באופן אישי, הוא ויכוח עתיק, אגב, הוא הוכרע בצורה משפטית, אני חושב, למעלה מכל ספק, באמירות חותכות ונחרצות. קחו את הכפר דהמש, אתם מכירים אותו? מתחם שנמצא בין רם ללוד, בזאת תחנת הרכבת הישנה. מתחם שהיום גם יש קמפיין מאוד גדול, הטלוויזיה החברתית, אמנסטי הבינלאומי כבר היה על זה באום, ועוד פעם, מדינת ישראל מואשמת כאן באפרטהייד ובקיפוח, וכמובן כולם פלסטינים, אין בכלל דבר כזה ערבי ישראל, ההזדהות הלאומית שלהם מוחלטת, והכפר הזה בכלל קיים הרבה לפני מקום המדינה, ומדינת ישראל פוגעת בזכותם של תושבי הכפר לדיור עולם. אנחנו עושים את הדבר הכי טריוויאלי, ולקחנו את תצלומי אוויר מ-1945 וקדימה, והם פה לפניי, יוכלו לך זה לראות אותם. הכפר הזה לראשונה, סנונית ראשונה של בית, הוקמה שם ב-95, את הקפיצה הגדולה הוא עשה בין 98 ל-2003, אנשים באו, החליטו שמתחשק להם, הקימו כפר, לא חוקי, אגב, מי שהשם כמובן זה אנחנו, זה הרשויות הישראליות שלא טיפלו בזה, רשויות האכיפה שנתנו לזה להתפתח, והיום פתאום אסור להרוס את הכפר הזה, וחייבים לתת לו הכרה, כי אם לא, זאת אפרטהייד, וזאת מניעת הזכות לדיור עולם. שוב, אני לא באתי עכשיו להתווכח על יהודים ערבים, הנושא של הפאנל הוא שיח הזכויות, ואני באמת אומר לכם, אני באופן אישי, בסדר? כי אזרח מודאג, כן מודאג ממצב הזכויות במדינת ישראל, אני חושש, אני... חבל, ומדינת ישראל הולכת בעניין הזה בעקבות ארצות הברית, את העמדה רעה של ארצות הברית ולא של הרבה מאוד מדינות אירופה מתוקנות. במדינת ישראל יש פער בלתי נסבל, ובאמת סליחה בפקולטה למשפטים, בין המלל האינפלציוני, בסדר? וההתפייטות שמוציאה אותנו מגדרנו בפסקי דין של בית המשפט העליון, עשרות עמודים של שיח חוקתי ואחר כך איזה עמוד וחצי של הכרעה משפטית ואיזה מכניקה משפטית יבשה וחסרת כל נשמה יתרה, בצחוק, משמעתם, באמת מבלבלים כמובן מ-30 עמודים של פסק דין חוקתי, כשבסוף ההכרעה לא קשורה אליו, אתם סתם מציקים לסטודנטים שצריכים אחר כך לקרוא פסקי דין ארוכים ומתישים. אבל באמת יש כאן פער בלתי נסבל, רוממות זכויות האדם בגרוננו, ובפועל, בנקודות קטנות, ושוב, אנחנו מחמיצים את הנקודות האלה שבסוף עושים את החיים של כולנו כאן במדינה, כי אנחנו מתעסקים כל היום, אני גמרתי את הזמן? נסיים. פשוט... פשוט בגלל שאנחנו מבזבזים את הזמן, או אנחנו לוקחים את הוויכוח ואת השיח הזה כל פעם למקומות ששוב, אז חלק אמרו שאין לנו סיכוי להצליח בהם, חלק אמרו שהם לא נכונים,
ואני חושב שבעיקר צבועים ונגועים בהרבה מאוד דיסאינפורמציה ונרטיבים שקריים שמפתחים אותם, ואנחנו מפססים באותו הזמן את, את זכויות האדם האמיתיות שבסוף יאפשרו לכם ולי ולכל אחד מאיתנו לחיות כאן במדינה הרבה יותר טובה. משפט אחד לסיום, הרי המונח הזה מרחב שביתתה הוא מנח משפטי, סעיף 2.1 לאמנה, אבל מרחב שביתתה זה לא רק אותם רחבים שהם לא בריבונות ותחת שליטה. מרחב שליטתה זה קודם כל פה, זה קודם כל המקומות שאתם ואני חיים בהם ב-99% מהזמן, ומגיע לנו שבמקומות האלה יהיו לנו זכויות אדם, ושלא נתעסק כל היום באותם מרחבים בעייתיים. זה בעיניי הרבה יותר חשוב.